שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לעיצוב גרפי שמלמד סטודנטים דרך תוכנות חיבור מרחוק לתוכנת הגרפיקה של התלמיד. הלימודים הם לימודי תעודה במקצועות העיצוב, גרפי, גרפיקה או לימודי תוכנה בלבד. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להראות לכם איך עושים את האפקט הזה של תמונה מפורקת לגורמים עם הצללות ועומק, הולך להיות ממש מגניב. אז בואו נתחיל, אנחנו נוכל לראות פה שיש פה המון המון חלקים שיש להם כאן עומק והצללות. אני עושה קוטרול 0 ואני אקח את כל מה שעשיתי קודם ואזרוק את זה. עשיתי דלית פשוט, גם את הדברים האלה אני אעיף ופעם את כל זה. מאוד מומלץ בתרגילים הבאים לדאוג שכל דבר במחשב שלכם סגור. החל מאינטרנט, תוכנות שהן לא קשורות לגרפיקה, כי האפקט הבא הוא לוקח ממש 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 את כל הכוח של המחשב. אז בואו נתחיל. יש לי כאן תמונה, אני הולך ואני אומר לו כאן image trace, אני אומר לו כאן 3 גוונים, 6 גוונים, תלוי כל אחד כמה שהוא רוצה, בואו נזרום על 3 גוונים, והוא מתחיל עכשיו לעשות לו פירוק של כל התמונה לאלמנטים בודדים. הנה הוא כבר מסיים, יופי, הוא סיים. לאחר מכן מה שנשאר לי לעשות, ללחוץ לו כאן expand למעלה, או object ו-expand, ואני אגיד לו כאן החלון הזה אוקיי. הרבה הרבה ungrouping, עשיתי מכה שמעניין group או control shift g, ומה שנשאר לי עכשיו זה לקחת את החלק הירוק הזה שאני לא רוצה delete, וגם את זה אני לא רוצה delete, ואני בוחר את כל מה שאני רואה כאן בקובץ, אומר לו כאן אפקט, סטיילייז ודרופ שדו. עכשיו יש לכם כאן ערכים של איזה סגנון של שקופית אתם רוצים, כמה זה הולך בעצם להיות משפיע, אופסיטי, אטימות שלו. X ו-Y offset זה הצירים של הצללה, והבלר כמה זה הולך להיות מטושטש, וכאן color יש לכם את הצבע. באופן כללי הברירת מחדל שהתוכנה להביא לכם את הערכים האלה, נגיד רק רגע לחלון אוקיי, כי אנחנו באמת רוצים שזה יהיה בצבע שחור, ומחכים בסבלנות. מאוד מומלץ אני חוזר שהכל יהיה סגור במחשב, החל מתוכנות מיותרות, דפי אינטרנט, כי אם לא זה ייקח לכם שעה לעשות את זה. אני מקליק בחוץ ואני יכול לראות שקיבלתי כאן עומק. בואו נתקרב קצת, אנחנו יכולים לראות שכל אלמנט גרפי קיבל כאן עומק, אני עדיין יכול לבוא ולשחק עם זה, לשחק עם כל הערכים האלה, לעוות אותם, לעשות איתם כל מה שאני רק רוצה, להזיז אותו, לגעת בנקודה, למשוך ולשחק איתו בלי סוף. זאת היא רק דוגמה אחת, אני אבחר את כל מה שעשיתי, הכנתי לכם משהו פה גם שהכנתי מקודם, על כל תמונה, פה זה ממש לא משנה האיכות של התמונה, כי בכל מצב זה מתפרק גרפית. יש לי כאן משהו בצד שהכנתי, נוכל לראות בתמונה אחרת, גם כן סגנון שאפשר לעשות עם זה הרבה הרבה דברים. אני שמח שצפיתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אתם מוזמנים מתחת לסרטון הזה, יש לכם קישור להיכנס לאתר, אין ספור טיפים, טריקים, איך לעצב גרפיקות מדהימות, וכמובן ליצור איתנו קשר במידה ואתם רוצים ללמוד עיצוב גרפי וכל זה מהבית עם מורים פרטיים, אחד על אחד. במחשב שלכם. שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד על אחד. המורה יכול להתחבר ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם ולעבוד אתכם אחד על אחד וכל זה לימודים מהבית. מה שאני הולך לעשות עכשיו זה ללמד אתכם איך לעשות מסגרת פנימית לתוך תמונה. יש לי פה תמונה, בחורה נחמדה, אבל התמונה עדיין משעממת, אין בה שום דבר שהוא מעניין, אבל אנחנו רוצים עדיין לשמור על הקווים מינימליסטיים בתמונה, אז בואו ניתן מסגרת, יש מסגרת פנימית, יש חיצונית ויש עוד המון דברים אחרים. אז אני פותח לי שכבה בחלון ה-Layers שמגיע לכם מ-Windows, Layers, באתי לפה, פתחתי לי כאן שכבה, ואני עושה לי כאן איזושהי בחירה, ממש לפי עין כרגע. אומרת, אנחנו נסדר את המרכוז, שהכל לפה מורכז, זה יפה. אז עשיתי את זה, מכה ימני, אני אומר לו כאן סטרוק, ואני הולך לתת לו כאן צבע לבן, בואו ניתן לו את זה, ניתן לו כאן 10, בואו ניתן לו פה 30, בואו נראה מה יעשה לנו. רגע, הוא חושב, זה יותר מדי מבחינתי,
אז כל מה שאני הולך לעשות כאן זה עוד פעם את ביטול הקו הזה, בוא ניתן לו כאן בחירה, שכבה חדשה, ניתן לו כאן סטרוק יותר עדין, מקום 30 ניתן לו כאן 15 שהיא ממש יותר עדין, זהו, כבר עשינו כאן איזשהו משהו נחמד. כל מה שאני עושה עכשיו, אני רוצה למרכז את זה, בוא נסגור את הפרסומת שלנו, כל מה שאני רוצה כרגע זה למרכז את המסגרת שלי ביחס לקובץ, כי זה כרגע אנחנו נוכל לראות שהוא לא יושב ממש טוב. אם אני אעמוד בסטרוק, אני יכול לראות שהוא ממש לא יושב בצורה סימטרית, ואני לא יכול לסמוך גם על העין שלי. אז כל מה שאני עושה, אני עומד על לר 4, אני קורא לו כרגע כאן סטרוק, ומה שאני עושה, לוחץ קוטרול במקלדת כרגע, יחס לבקרנד של השכבה הראשונה שלי, הולך פה לכלי המוב, ויש לכם פה למעלה את המרכוזים. אז זה סנטר, אייקון 2 מצד ימין, ואייקון 5 מצד ימין, גם כן סנטר. אפשר להגיד הולך לשמאל, תבוא למעלה, אבל תשב לי סנטר. אם אני רוצה סנטר, סנטר, 2, 5, ואנחנו עשינו פה משהו מגניב. אבל אם אנחנו כבר פה, בואו ניתן לו איזשהו עוד משהו מינימליסטי. כמו שאומרים בעיצוב גרפי, כל המוסיף הוא גורע. קו פשוט, נקי, זה מה שהולך היום, לא צריך יותר מדי. אז אני עומד על הסטרוק. שוב פעם אני הולך כאן ל-FX, אני אגיד לו כאן Drop Shadow, תלוי איזה סוג של הצללה אתם רוצים, פה זה ממש מוגזם, אז בואו נוריד לו את כל זה שהיא ממש קו מינימליסטי, אני אגיד לו כאן OK, ויצרתי לי מסגרת ותבנית. אם אנחנו רוצים לחזק את המסגרת ושתהיה טיפה יותר עמוקה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעמוד על הסטרוק, ללחוץ Ctrl ו-J, ולמי שלא מוצא או לא מסתדר, אז עומד על הסטרוק וגורר את זה על אייקון של יצירת שכבה חדשה, שזה אייקון מספר 2 מצד ימין. אני רק רוצה להראות לכם את ההבדלים. זה עם, רגע, זה עם סטרוק אחד וזה עם סטרוק שני. נוכל לראות את ההבדלים שהם מאוד מינורים, אבל עדיין הם מוסיפים בעיצוב. זה עם אחד וזה עם 2, כלומר חיזקתי אותו. זהו, מקווה מאוד שנהנתם בסרטון שלי, ואתם מוזמנים להיכנס לאתר של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, יש לכם שם אין ספור טיפים, טריקים, ממש מלא מלא דברים מגניבים שהכנו במיוחד בשבילכם, יש לכם קישור מתחת לסרטון, או חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי ותגיעו במהרה לאתר שלכם, שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בצי הפר לימדי מקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד אל אחד, עם מורים שיכולים להתחבר ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם, דרך תוכנת חיבור, הלימודים במכללת סולו הם לימודי תעודה, וכל זה אחד אל אחד במקצועות הלימודי תעודה של מעצבים גרפיים, גרפיקאים, ביצועיסטים או לימודי תוכנה בלבד. מה שאנחנו הולכים לעשות היום, זה להראות לכם איך עשינו את האפקט הזה. אנחנו רואים כאן הבלטות, מחיקות, סימטריה, קומפוזיציה ממש יפה לדברים האלה. אנחנו ממש הולכים להראות לכם איך עושים את הדברים האלה בצורה טובה. אני רואה פה שיש לי פה איזושהי פדיחה קטנה, גם אותה אנחנו נפתור. אז באמת, הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, אבל מי שיודע באמת את תוכנת הפוטושופ קצת ירוויח פה אחלה שדרוג לתיק העבודות, ומי שלא יודע, מוזמן לעקוב אחרי הדברים ולנסות להבין את יכולות תוכנת הפוטושופ. אז בואו נתחיל. חומרי הגלם שלי היו דף עבודה A4. הכנסתי לכאן תמונה, אפשר לנסות את זה בבית על אין ספור תמונות אחרות. מספרים אחרים, טכניקות אחרות. אני הולך למחוק פה את כל הגרפיקה ולהראות לכם איך אני עשיתי את זה. אז בואו נתחיל, אני אמחק פה ממש את הכל כמו שהבטחתי. יש לי כאן רקע, יש לי פה גם איזושהי שכבה שגם אותה אני מעיף. ויש לי כאן תמונה, איפה התמונה שאני עבדתי, הנה היא. אותה אני גורר ישירות לקובץ העבודה שפתחתי. מומלץ לעבוד על קובץ עבודה A4 לרוחב, ואני מגדיל את התמונה עם פקודת קוטרול ו-T. עד פה הכל עשינו ממש יפה, ואני הולך כאן לקטגוריות השייפים. אני עושה לי כאן איזשהו שייפ, לצבע של השייפ אין חשיבות. לסטרוק, אין פה חשיבות לשום דבר, כי הכל הולך פה בעצם להיות משהו אחר. אז אני בונה את זה, את המלבן הזה, את זה אני לא צריך, ואני מתחיל בפקודת קוטרול J. 1, 2, 3, קוטרול J, קוטרול J, קוטרול J, בואו נעשה
12, 13, 14, 15 פעמים, 16 פעמים, זה לא משנה. ואני לוקח את זה עד לפה, לחצתי שיפט. פלוס מינוס אני אעשה את מה שעשיתי קודם. ואני עומד על הראשון, עומד על האחרון, עם שיפט לחוץ, את כל אלה אני מסמן, ואני אומר להם פה merge shape, אז כולם עכשיו מה קרה להם? הם אחד. אבל זה לא מה שרציתי, אני רוצה בעצם ליצור לי כאן, מהאזור הזה לאזור הזה, סדרה של שייפים בצורה ממוספרת יפה. לאחר מכן אנחנו נעשה את ה-merge shape כדי שיאחד לי אותם. אז מה אני עושה? אני הולך פה ל-distribute layer, אז הוא עושה לנו כאן distribute horizontal center, אז הוא עושה לי את המספור שלי את כל אלה, ועכשיו אני אעשה לו פה מכה שימני, merge shape, ושוב פעם מכה שימני, rasterize layer שיהפוך להיות פיקסלים. זה מאוד מאוד חשוב. פעם אחת מכה שימני merge shape, פעם שנייה rasterize layer שיהפוך להיות פיקסלים שיהיה בר חיתוך. סיימנו עם זה. שוב פעם אני חוזר על הפוליגון טול, אומר לו כאן sides 6, ואני יוצר לי כאן איזושהי גרפיקה, לחצתי shift. בואו ניקח את זה, אם אנחנו כבר פה, נשכפל אותו עם alt, control t, נקטין, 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 שישב לנו פה בערך, או טיפה, ו-enter. את שניהם שוב פעם, זה וזה מכה שימני, סימנתי את שניהם עם control, אותו פזמון, מכה שימני merge shape, מכה שימני rasterize layer שיהיה עכשיו פיקסלים. אז מה אני עושה עכשיו? אני עומד על השכבה הזאת של הפוליגנים של המישושים שלי, לוחץ באזור הזה קוטרול במקלדת ומקליק. אני חוזר קוטרול לחוץ כרגע ואני מקליק פה, לא פה אלא באזור הזה. ואני הולך כאן לסלקט, מודיפיי, אני הולך כאן לאקספנד, אני אומר לו פה 15, יאללה בוא נראה מסבבה, ניתן לו עוד טיפה, select modify expand, בוא ניתן לו פה עוד 5 פיקסלים. סוגר את העין של זה שנייה, ואני עומד פה על השכבה הזאת של הפסים. מומלץ באמת לרשום כל דבר שלא נתבלבל. זה יהיה פסים, וזה יהיה הצורות משושה. אני תמיד אומר לרשום כל דבר ככה, אנחנו לא מתבלבלים, יש לי צורות משושה, שממנו החזרתי בחירה ועשיתי expand, ולאחר מכן אני עומד על פסים. פה כל מה שאני עושה זה רק delete. וקוטרול D, לבטל את הבחירה, ומעלה את צורות משושה. עכשיו, בגלל שאני צריך את כל זה כ-one layer, כל מה שאני אעשה, אני אעשה להם שוב פעם את המרג'. אז לסמן את העליונה, קוטרול לתחתונה, מכה שימני, merge layer או קוטרול E, וזה הפך להיות כל זה שכבה אחת. אני רציתי להגיע מלכתחילה לסקיצה הזאת. יאללה. עומד על R6, קורא לזה תמונה. תמונה, ויעשה לו קוטרול J כדי לשכפל אותו. ולזה אני אקרא תמונה תחתונה. התמונה תחתונה כרגע, אני סוגר את העין שלה. אני שם את תמונה מעל צורות משושה, לא יודע מה משה יצא לי, הוא ככה לא קודם משה, אבל לא משנה. ואני עומד על תמונה, מכה שימני על התמונה, וקריאת קליפינג מסק. זה מה שקיבלנו. התמונה נכנסה לתוך צורות המשושה. עכשיו מה שנשאר לי, זה לבוא לצורות משושה, ולבוא ל-FX, להגיד לו קצת דרופ שדו, ממש טיפ טיפה. ו... אני יכול פה לקבוע את הצללה שלי, את העוצמה של הצללה שלי, נוכל לראות פה איך הדברים משתנים, זה ממש חזק, ולמרות אותו opacity, תעתים אותו זה יורד עוד טיפה, קצת distance, קצת spread, קצת size, נוכל ממש לעשות את זה יפה, וכל מה שנשאר לי בסוף, להגיד לחלון אוקיי. אתם זוכרים את התמונה שמקודם אנחנו חסרנו, חיברנו, עשינו, הנה היא פה, יושבת לי פה. עכשיו מה קורה? אני רוצה, אפשר להשאיר את זה ככה לכאורה וזה יהיה ממש יפה, אבל זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה לעשות פה מניפולציה. אז בואו נתחיל. מה שאני רוצה, אני רוצה לתחום לי את כל אזור העבודה הזה, אז בואו נוריד לו מעט את האופסיטי שנראה בכלל מכל מה קורה פה. אופסיטי הורדתי כדי להוריד את האטימות שלה, ואני בא לפה ובוחר, זה לא ממש משנה, נבחר את כל האזור הזה, למה עם ריבוע?
אצלו כאן עיגול, נבחר את כל האזור הזה בדיוק, נשים אותו כאן בערך, נעמוד על תמונה תחתונה, נעשה לפה Add Layer Mask, נכנס לי לבפנים, ואני יכול לשלוט כאן באופסיטי שהכל תלוי מה אתם רוצים, אתם רוצים את זה ככה, רוצים את זה ככה, רוצים את זה ככה, אני רוצה את זה שנייה אחת ככה. עכשיו, לא יודע אם אתם זוכרים בתחילת הסרטון, היה איזשהו כיתוב באזור הזה של שם בית הספר, סולו, וחתכתי ועשיתי שם כל מיני דברים. אז בואו נראה מה אנחנו עושים, איך עושים את זה. הולך לכלי הטקסט, אני לוחץ Caps Lock במקלדת שלי כרגע, ורושם כאן S-O-L-O. הפונט הזה כמה שהוא פשוט, ככה הוא יפה. אני עושה לו כאן Ctrl-T, ואני מגדיל אותו. עכשיו, מה נשאר לי? פשוט לבצע חיתוכים. אז שוב פעם, אני לוחץ כאן באזור הזה קוטרול, הוא מחזיר סימון, אני כבר לא צריך את השכבה הזאת, אז אני אסגור לה כאן את העין, עומד על התמונה ולוחץ דליט במקלדת, ביצע חיתוך א', עומד על צורות משושה, ושוב פעם לוחץ דליט כדי לחתוך את האזור הזה. עכשיו, מה שקרה לנו, הוא ביצע לי חיתוך, נוכל לראות, הכל חתוך, הכל יפה, הכל נחמד, נוכל לראות את זה גם בלי זה. ומה שאני עשיתי, אני רוצה לתת כאן מין איזשהו ליין קטן, בואו נראה את זה פה, יופי. אז אני חוזר את זה לפה, שוב פעם כאן קוטרול, יחזיר את הבחירה, יפתח לי שכבה חדשה, ואני אגיד לו כאן Edit ו-Stroke. פה אני אתן לו Stroke 3, 2, 1, אבל מאוד מומלץ על לבן. פה אני בוחר את הלבן, כדי להביא לו את הדבר הזה, קוטרול D, אז מה שאנחנו רואים, יצרנו פה חיתוכים באזורים האלה, האזורים האלה חלולים, קיבלו גם עומק, נוכל לראות את זה ככה יותר טוב לעומק, הכל כאן חלול, חתוך, ממש יפה, וזהו, כמובן שאת האפקט הזה אני יכול להביא תמונות אחרות, סגנונות אחרים, בואו נביא כאן תמונה אחרת רק כדי להראות לכם למה התכוונתי, הלקוח שלכם נגיד במידה ולא אהב את התמונה הקודמת, הוא רוצה תמונה של מכונית, סבבה, אני זרום איתו. יש כאן תמונה של מכונית, כל מה שנשאר לי לקחת את המכונית הזאת, לשים אותה פה בתוך המסכה, ואז הוא קיבל את זה, לסגור את העין ויש לכם את זה. בשניות, כלומר, אם אתם מכינים תבנית, אז אתם יכולים להשליך את זה לכל מה שאתם רוצים, גם את זה אני יכול פשוט לזרוק לבפנים. ולקחת את המסכה הזאת לשכפל לפה עם Alt, לסגור כאן את העין, אז קיבלנו גם את זה, וגם לבוא לפה, להוריד את השקיפות, כלומר, זה הרעיון בפוטושופ. ברגע שאתם יודעים את התוכנה טוב, אתם יודעים לזרום איתה. אני מקווה מאוד שנהנתם בסרטון, אני אתערף את התמונה של הבחורה, כי היא יותר נחמדה, יותר מתאימה לסרטון שלנו, רק אצל רק להראות לכם את מה שהיה קודם. אז באמת, יש לכם מתחת הסרטון הזה, יש לכם קישור. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לחפש בעמודי הקורסים של פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, תוכנת UX, UI, כל התוכנות שעיצוב יותר מכנתי לכם. אין ספור סרטונים, טיפים, אנחנו וכל המורים ישבנו כדי להראות לכם מה זה התוכנות האלה. אתם מוזמנים להיכנס לקישור מתחת הסרטון, או שתחפשו אותנו בגוגל. סולו עיצוב גרפי, ותגלו עולם שלם של עיצוב גרפי שנעשה באהבה. אך ורק אליכם, שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, ביי ביי.